מה שחשוב להגיד זה שהכל נכתב על השחרור של ציין. אבל על זה שהיו פה חיילים יהודים שהגיעו מארץ, מחר המילים זה השני ליולי שבאיטליה אנחנו חוגגים את הרפובליקה, על זה עדיין כמעט ולא יודעים בעיר הזה. ואני חושבת שזה חשוב, זה חשוב להזכיר, כי אפילו במקום קטן כמו סיינה, ששמעה בגילה קטנה, התפקיד שהחיילים האלה מסתכלו, גם בחיים הפנימיים, בחזרה לחיים, היה תפקיד מאוד חשוב, כן? יחד עם זה שאנחנו יודעים שמסיינה, איפה שהם היו, הם ישבו באיזה וילה, בליד מונטריג'וני, מקום שנקרא סנטה קולומבה, ואנחנו יודעים דווקא מסיפור של זה כבר על יד ושם, שזה שאחר כך יהיה צבי ינאי, הוא הגיע לארץ מסיינה,